ברכה מאזינים של רדיו קול חי, שעה של בשר. עכשיו אני במקום ממש מדהים, פה במחנה יהודה ירושלים, קוראים קליקה. יש כל כלי בית פה, ממש מסירים, סכינים, כל מחבדים, הכל מה אתה צריך בשביל מטבח מקצועי. זה המקום, וברוך השם יש לי איתי היום יוחנן מייזלס, הוא הבן אדם שקיים את המקום היפה פה. יוחנן, שלום וברכה. שלום וברכה, יוחנן. תגיד לי, כמה זמן קיים את המקום הזה? המקום פה קיים 3 חודשים. כן. זה אחרי 8 שנים שאני בתחום של הכלים, מסעדות, שיש לי מסעדה גם בבעלותי. כן, אני שמעתי שממש אתה אוהב לבשל, ותראה, יש לך כל הגאדג'טים, יש לך כל המשחקים פה, נכון? זה אני קורא לזה סוג של מחלת נפש. אנחנו לא יכולים, כל מי שנכנס פה זה מקום למכורים. כן? אנחנו לא יכולים בלי זה. הקטע הוא במטבח, אנשים נכנסים לשוק מחנה יהודה, קונים חומרי גלם טובים, קונים חומרי גלם מושקעים, טריים. כשזה מגיע למטבח, חלקנו מחוסר ידיעה קונים סירים לא נכונים, לא טובים, לא מקצועיים, חלקם לא בריאים גם. יש קצת מודעות היום, ולכן חשוב מאוד בשביל שהחומר גלם יצא כמו שצריך, חשוב מאוד איך אנחנו מבשלים אותו. וואו, זה ממש מעניין שאתה אומר את זה, בגלל התוכנית בשבוע הזה, זה ממש על בשר, זה טוב למה קוראים של בשר, שזה טוב מתחיל עם בשר שכולם אוהבים, ובדרך כלל זה סטייק, נכון? אז אוקיי, כשאנחנו מדברים על בשר, קודם כל יש כמה דברים חשובים, אבל להבדיל מבשר לעוף, קודם כל בשר יש לו טעם בפני עצמו. בשר זה דבר טוב. נכון. עוף צריך להוסיף לו טעם, צריך להוסיף איזה רוטב. בשר בעיקרון מלח ופלפל סטייק, לא צריך יותר מזה. ומה חשוב? לא להרוס את הבשר. אם אתה קונה בשר טוב, לא להרוס אותו. לנו שאנחנו אוכלים כשר, אז יש לנו גם בעיה בשחיטה, שהשוק בעצם... של המלח בפנים וגם... גם המלח בפנים וגם בעצם השחיטה, הבשר מקבל איזשהו שוק. כן, נכון. השרירים נכנסים למצב של שוק, ולכן יש את הקטע של העישון בבשר, שבעצם קצת להרפות את השרירים, את המסה. יפה. אז ככה, יש לי שאלה. אנשים בדרך כלל הם יודעים איך לבשל אש על הגז או בתוך מחבד או משהו כזה, אבל יש הרבה הבדלים של מחבדות, נכון? שמישהו רוצה לבשל סטייק על הגריל או משהו כזה. תגידי, ויש לנו ממש פה, ממש ים של כל מיני מפחדות פה, מחפדים פה, סליחה? מחפתות, סליחה, זה היופי של העברית שלי, ברוך השם. תגיד לי, תסביר לי פה על כל הסוגים של מחפדות פה, וגם על המחירים קצת, מה ההבדל ביניהם? אוקיי, אז אנחנו אחד מהצורות בישול החשובות בבשר וסטייק זה על הגז, זה הבישול הכי זמין לבשר. לכולם יש גז הבית, לא לכולם יש מנגל במרפסת. נכון. תנור או ואקום. דווקא לא בחורף גם. כן. אז אנחנו נתחיל עם הפשוט. אוקיי, יש דברים יותר פשוטים קיימים בשוק, אנחנו לא מחזיקים אותם. אבל המחבת הפשוטה הזאת זה יציקת אלומיניום עם ציפוי. חשוב מאוד הציפוי, כדי שלא ידבק לנו ושנוכל להוציא את זה כמו שצריך ולא נעבוד קשה לנקות אחר כך. הוא פחות קריטי לבישול. הציפוי הוא דבר חשוב, הוא דבר נוסף שבא לעזור לנו כשאנחנו מטפלים בבשר וניקיון. יש לנו את כל הסדרה הזאת, שבעצם זה המחבת הזאת, הפלנצ'ה והמגש לתנור, התבנית שהיא בעצם מחבת כפולה שגם נכנסת לתנור. זה עשוי מסגסוגת אלומיניום. ותגידי, מה זה פלנצ'ה? מה זה בדיוק? אנחנו רואים פה פסים, אבל מה זה? פלנצ'ה בעצם זה שם למשטח ישר, בעצם פלנצ'ה המקורית היא קצת עשויה אחרת, אבל פלנצ'ה זה משטח חלק. משטח חלק, פלטה צלייה בעצם, שעליה ברגיל משתמשים בה יותר בשביל מעורב ירושלמי, מה שמכירים פה בשוק מחנה יהודה טוב. יפה, זה המקום פה. שעושים זה. הקטע הוא בפלנצ'ה יותר שאפשר גם לערבב, אפשר גם להוסיף רוטב על הפלנצ'ה. ומה שחשוב בעצם, אם אנחנו מתקדמים הלאה, וגם בפלנצ'ה, זה החום. המכת חום הראשונית, בעצם כשאנחנו מטפלים בבשר, אנחנו רוצים שיהיה בעצם לסגור אותו. נכון, זה העיקר פה, בשביל לסגור את הבשר, בשביל כל הטעם וכל ה... אז אם אנחנו רוצים לסגור את הבשר, אנחנו סוגרים את הבשר מהסיבה הפשוטה, כדי שהנוזלים של הבשר, בעצם הטעם שיש בבשר, שלא יצא החוצה, שיקבל בעצם, הבשר יקבל איזושהי קביעה, ייסגל, ואז הנוזלים יישארו בזמן הבישול, בתוך הבשר ולא יצאו לנו החוצה. כמובן שיש אחוז מסוים שיצא החוצה. הקטע הוא בפלנצ'ה, בעצם כשאנחנו נעשה סגירה לפלנצ'ה, כל הבשר ייסגר 100%.
אם אנחנו נעשה את זה על המחבת פסים בעצם, יהיה לנו בעצם איפה שהפס הבולט בעצם יהיה סגירה מלאה, ואיפה שיש רווח בעצם יישאר פתוח. נכון, ואז יש לך גם את הצורה של הפסים על הסטייק. אבל זה לא רק בשביל זה, נכון? לא, זה יותר, בוא נגיד ככה, יש כמה דברים. המחבת פסים קודם כל נועדה לדמות גם גריל שיש לנו, שאנחנו עושים על האש בחוץ, ואז בעצם יש לזה. דבר שני, באוכל יש חשיבות מסוימת וחשיבות גבוהה ליופי שלו. וכשאנחנו נעשה סגירה על פסים בעצם, אנחנו נקבל את הצריבה של הפסים שיהיה לנו להגיש את הסטייק אחר כך יפה, ואחר כך אנחנו יכולים להעביר את זה או לתנור להמשך אפייה או בישול, או לפלנצ'ה, זה גם אפשרות. יש גם אנשים שעושים את זה, אבל הפסים הם חשובים מאוד. מה שכן, בקטע של הפסים יהיה לנו גם קטע שהוא יותר טיפה, יותר בעצם אפוי סגור, ויהיה לנו קטע יותר רך שיותר ישתחררו הנוזלים, וגם בנוזלים האלה, במחבטות האלה, אפשר להשתמש. זאת אומרת, גמרנו להכין את הסטייק, בעצם שפים טובים בעצם לוקחים את המחבת ואיתה בונים על הציר הזה בעצם שיש לנו, שנשאר לנו, בונים איזשהו בסיס לרוטב. אפשר להוסיף טיפה יין, קצת לצמצם אותו עם כף עגבניות, כף לסק עגבניות, טיפה תבלינים. זה רוטב בסיס, כמובן שלבשר ולסטייקים יש רטבים כמו הדמי-גלאס הידוע, שהם כבר רטבים מורכבים שצריכים כמה ימים בישול. יפה. יפה מאוד. תשמע, אז יש לנו פה מחבת, יש לנו את הבשר, ואנשים עושים הרבה טעויות שהם אוהב בשר, יש לכם את הכלים, אבל אנשים לא יודעים כל כך איזה שלב הם רוצים להגיע. נגיד אם זה מדיום, אם זה רר, אם זה ממש well done. בדרך כלל אנחנו יודעים, יש הרבה שיטות איך לדעת. אבל נגיד, אני לא יודע איך לעשות בשר, אני לא יודע איך, אני רוצה איזה מדיום ו-well done. יש איזה פה איזה גאדג'ט אחד שממש אני יכול לדעת בדיוק זה rare, זה medium, זה well done. אוקיי, בשביל זה במיוחד, קודם כל ידעתי שתשאל את זה ותגיע לזה, אז לכן הוצאתי לך את המתחום בעצם. המתחום אומר לנו פה, בוא תראה את זה, יש לנו פה. זה מתחום מיוחד לבשר. זאת אומרת, יש לך גם לעוף וגם לבשר, יש לך well done, יש לך medium ויש לך rare. בעצם זה גם מדמה את המעלות. בשר, אם אנחנו רוצים שיהיה rare, זה 58 מעלות, ואם אנחנו רוצים אותו well done, זה 72 מעלות. הקטע הוא בבשר, החום מדמה לנו את החום הפנימי של הבשר. זאת אומרת, אנחנו צריכים שהסיכה בעצם יגיע לאמצע הבשר, זה החום במרכז הבשר, וזה מה שחשוב, כי ברור שבחוץ מה שקרוב יותר לאש יהיה יותר חם, מה שקרוב רחוק מאש יהיה יותר פחות מבושל. נכון. מה שחשוב לנו עוד לבשר, שאנחנו מגיעים לבשר, בעצם, אם אנחנו רוצים בעצם שהבשר יצא כמו שצריך, ולנדות אותו, זה כתוב עובי הסטייק. זה גם תלוי עכשיו, עובי הסטייק, אם אנחנו אוהבים לאכול, בדרך כלל, אנשים סטייק, בוא נגיד שכמה שיש בו יותר שומן, צריך יותר מידת עשייה, כי קשה לאכול שומן שלא חי, ואי אפשר לאכול, אי אפשר ללעוס אותו. לכן, אם אנחנו מדברים על פילה או סינטה, מדיום זה כבר מבושל מדי, זה צריך להיות מדיום רר, מדיום, יותר מזה זה כבר אין מה לאכול את זה. תגיד יוחנן, איך אתה אוהב את הסטייק שלך? אני אוהב את הסטייק שלי, בעיקרון את הסטייק האנטריקוט אני אוכל מדיום, וסטייק רגיל, פילה או סינטה זה רק מדיום פחות, כאילו מדיום רר. יפה, אתה רואה, יש פה מומחה פה, לא רק בן אדם שיודע את הכלים, הוא גם יודע את האוכל שלו. והיופי של זה גם, שאתה גם יכול להשתמש עם זה בכל מיני בשר, בתוך התנור, גם לעוף. אז יש פה במיוחד כיסוי את המתחום, זה חשוב להדגיש, את המתחום אנחנו מועצים מתחילת הבישול, אם אנחנו מכניסים את זה לתנור, זה נכנס לתנור במשך כל זמן האפייה, כי המתחום עד שהוא יתחמם הוא יודע, ופשוט אנחנו מציצים ומסתכלים איפה אנחנו אוחזים. זה טוב לנתח שלם, זה טוב לסטייק, זה טוב לעוף, זה טוב לכל דבר, הוא מציין לנו גם עוף וגם נתח שלם. לבשר טחון, גם לכבש וכל דבר בעצם שאנחנו רוצים. כמובן שבסופו של דבר הידע והניסיון שלנו הוא מה שחשוב ויקח לנו זמן. יש הבדל ואנחנו נלמד מה אנחנו אוהבים יותר. כל בן אדם, אנשים מזמינים מדיום, אני יודע אצלי במסעדה ולא יודעים מה זה מדיום. אנשים מזמינים רר. יש גם דרגה שנקראת בלו. נכון, שאנשים אוכלים את זה. זה ממש צ'יק צ'אק, זה רק סגירה ו-20 שניות לכל צד, משהו כזה. בדיוק. יפה מאוד. וואו, יוחנן, אני אגיד לך, יש ים של אינפורמציה פה, וזה לא... עוד דבר חשוב שדילגנו עליו, שזה מה שחשוב, הפלטה הזאת בעצם, מה שטוב בה,
וזה אני ממליץ לכל מי שהוא בעצם לא מבשל מקצועי ולא רגיל לעשות סטייקים. כן. בעצם, קודם כל, זה שהגודל הוא כפול, זה מפר לנו לעשות מנות יותר גדולות. כמובן שמי שלא מבשל רק לעצמו, יכול לעשות פה 2 ו3 מנות. הוא יכול במשך זמן הצלייה להוסיף גם חציל או קישור או תפוח אדמה שייכנס ביחד עם הסטייק. ובעצם מה שאנחנו ממליצים הכי לעשות בסטייק, וככה משתמשים במסעדות שהתזמון והטיימינג הוא חשוב למנה, שתישאר חמה, שתצא והבן אדם במטבח עוד לא קיבל פייר על המנה והוא לא יודע מתי הוא יקבל. בעצם עושים סגירה על הסטייק על האש, ועם אותו מחבת, בעצם עם הפלטה הזאת, מכניסים אותה לתנור. כן, שים זה בתוך התנור ואז... בתוך התנור, בוא נגיד שיותר קל לעבוד למישהו שהוא לא מקצועי, לעשות את הסגירה על המחבת על האש ולעבור לתנור. אם אנחנו נעשה את זה כל הזמן, רק את הבישול על האש, רוב הסיכויים שאנחנו נשרוף אותו ולא נגיע למידת עשייה שרצינו, או שיהיה שרוף בחוץ, או שלא יהיה מבושל בפנים, אחד מהשתיים. בדרך כלל, כמובן שיש אנשים ומי שקצת יש לו ידע מקצועית, זה גם קשור לחיתוך של הבשר, גם קשור לאיכות הבשר, וחשוב בכלי. ותגיד לי, שיילה אחרון, כיס. אנחנו יודעים, אם אתה רוצה ממש ציוד טוב, אתה חייב לשלם עוד קצת טיפה, נכון? תגיד לי, מה בדרך כלל, כמה זה עולה נגיד את המחבדות? כמובן שלכל דבר טוב יש מחיר, תמיד עדיף לקנות כלי אחד טוב מאשר 10 שלא טובים, או להחליף. קודם כל, אנחנו עכשיו, לדוגמה, המחבת כזאת עולה 180 שקל מיציקת אלומיניום. המחבת הזאת עולה 266, זה סגסוגת אלומיניום. זה הצבע הטבעי של החומר. אוקיי? וזה יש לנו מבצע עכשיו, מיוחד. זה מחבת שבאמת, בעצם, אם אתם רואים זה אותו חומר, וזה כפול 2 מהמחבת הרגילה. גם נכנסת לתנור וגם יש לה ידיעות, היא יפה להגשה גם. יפה. המחבת הזאת ב-287 שקל. שווה. אוקיי, ברוך השם. אבל זה אני צריך לציין שזה ממש יש לנו אחרונים, זה נגמר מהמלאי, אז לכן המבצע. אתם צריך לזרז לפה. יוחנן ביקש, מיוחנן ליוחנן מה שנקרא. ברוך השם. יישר כוח יוחנן מייזלס, ממש מקום קליקה פה בירושלים. זה לא פעם ראשונה, בעזרת השם אני אבוא עוד פעם, ואנחנו נדבר על עוד ציוד שיש לו פה בקליקה, מחנה יהודה. ציבור חרדי, זה המקום, פה בירושלים. בית יעקב שטיין. בית יעקב שטיין. כל טוב. להתראות.